יש לי שאלה. מי האדם שמכיר הכי טוב את סיפור המותג שלכם? זה לא המייסד וגם לא המנכלית. לא, זה לא ה-CMO וגם לא מנהל את המותג. יש לכם עוד ניחושים? רמז, זה מישהו או מישהי שמעולם לא פגשתם, וכנראה שגם לא תפגשו. נכון, זה משתמשי הקצה שלכם. זה מישהי שעובדת כרגע בקיוביקל, או במשרד הפינתי, או בעמדת קפה. זה מישהו שפותח את האפליקציה בברזיל, או באסטוניה, או בסנגל. הם האנשים שמחזיקים ומחזיקות במפתח לתיבת האוצר, שמכילה סיפור מותג מדויק, שישכנע לקוחות נוספים כמוהם. תיבת האוצר! תחשבו רגע, מתי בפעם האחרונה הרמתם טלפון למשתמש קצה? מתי התקשרתם למשתמשת ותיקה כדי לשאול מה שלומה? לכבוד יום המשתמש הבינלאומי, שזה משהו שהמצאתי ממש עכשיו. תרימו טלפון ותשאלו מה נשמע. גם זום זה בסדר.